שלום וברכה לכל הצופים היקרים. האם מותר לאכול דג יחד עם חלב או פיצה יחד עם טונה לבני ספרד? ובכן, בני ספרד נהגו להימנע, על פי מה שכתב הבית יוסף, לכמה פוסקים שכתבו שזה הגרסה בבית יוסף, וכך כותב רבנו בחיי, וכך כותבים עוד כמה וכמה פוסקים, שבני ספרד נהגו להימנע מלאכול דגים עם חלב ביחד, וגם מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבנו עובדיה יוסף, הוא כותב שיש להימנע מלאכול דגים וחלב ביחד, ולכן יש להימנע מלהכין פיצה עם טונה, או פיצה עם אנשובי, או כל דבר מסוים שהוא קשור לדג, יש בזה בעיה, ובני ספרד צריכים להימנע. לגבי שמנת, האם אפשר לאכול שמנת, חמאה, יותר נכון, סליחה, חמאה עם דגים, מותר לאכול חמאה עם דגים, בזה אין בזה סכנה. ועוד דבר צריך לומר, שאם כבר עשו את זה, אדם הלך איזשהו מקום, ראה שעשו שם פיצה עם טונה, והציעו לו לאכול, הגישו לו לאכול, או שכבר הכינו את הפיצה והוא רוצה להשתמש בפיצה הזאת, לקנות את הפיצה וכדומה, הדבר הזה מותר, מכיוון שזה נחשב בדיעבד. מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל כותב בספרו הלכות עולם שכל מה שהחמרנו לאסור, על פי שיש הרבה פוסקים ביניהם גם פוסקים ספרדים כמו מרן החידה ועוד שמתירים לאכול דגים עם חלב, כל מה שאנחנו מחמירים לאסור דווקא לכתחילה, אבל עניין דיעבד אפשר להקל, ולכן זה הסיכום. לכתחילה אסור לאכול דג, יש להימנע לאכול דג עם חלב, פיצה עם טונה, פיצה עם אנשובי, אבל שזה כבר נעשה, כבר אסור, אין איסור לאכול.